יש בהלכות שבת אחד ההגדרות של מוקצה, יש אנשים שבכלל יודעים מה זה מוקצה. מוקצה זה רבנים אמרו. אתה יודע מה זה איסור דרבנן של מוקצה, כמה חמור הוא? אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. אחד מההגדרות של מוקצה, יש סוג של מוקצה שנקרא, יש מוקצה מחמת גופו, יש כלי שמלאכתו לאיסור, יש כלי שמלאכתו להיתר, ויש אחד המוקצים שנקרא מוקצה מחמת חסרון כיס. אתם יודעים מה ההגדרה שלו? איך אני יודע אם זה מוקצה מחמת חסרון כיס? מה זה מחמת חסרון כיס? הבעלים שלו מאוד מקפיד עליו. סכין של מילה, סכין של שחיטה. אתם יודעים כמה עולה סכין של שוחטים של בהמות גסות? יכול להגיע ל-$1,000. אתה תיקח כזה סכין, אתה תחתוך עם התפוח? תראי מה אתם עשו, זה סכין, בודקים אותו על הציפורן. אם יש לו חגירה אחת קטנה בציפורן, זה לא כל אחד יכול להרגיש. מרן אומר, צריך לב טהור לזה. צריך יראת שמיים להרגיש את החגירה בציפורן. אתה מרגיש טיפה הציפורן חוגרת, הסכין הזאת פסולה לשחיטה. זה דרך אגב אחד הדברים המופלאים של התורה שלנו, כמה היא חסה על בעלי החיים, שכשעושים שחיטה שלא יצא בעלי חיים, השחיטה שלנו, בגלל שאין חגירה, הבהמה לא מרגישה כלום. כלום, כלום, כלום. פעם בעולם ניסו להגיד שהשחיטה היהודית היא נוראה, הם יורים בירייה בראש, והם אחר כך עברו למכות חשמל, הם בדקו ובסוף ראו שהשחיטה היהודית, הבהמה לא מרגישה כלום. אז מי ייקח סכין של שחיטה ב-$1,000, חתוך איתו תפוח, שיכול להיפגם לו, הוא נפגע בשנייה. אז זה סכין שמוקצה מחמת חסרון, כי סכין של מילה, גם יקר. היום כבר גם זה עשו סכינים חד פעמיים. שכלב, הוא בא, עושה ברית מילה, זורק לפח, כמו הסכינים של הספרים. מי שזוכר שאני הייתי ילד, לספר היה לו סכין. מה זה רב פעמי? נראה לי הוא גילח עם זה את החשברוש. היית רואה על הסכין כבר חלודה, והיה לו כזה עור בכיסא של הספר, עושה ככה. אתה בא מגלח אותך, חותך לך חצי צוואר, יהיה אותך דם, הכל בסדר, לך הביתה. מה זה? יעבור, יעבור, יעבור. זה הספרים של פעם היום. חד פעמי לפח, חד פעמי לפח. כן, אז רבותיי צריכים לדעת שיש דבר שנקרא מוקצה מחמת חסרון כיס. מה זה מחמת חסרון כיס? שהבעלים מקפיד על החפץ. לפי מה זה נמדד? לפי הבעלים. ואם הבעלים באמת לא אכפת לו, הוא חרבי, חותך עם זה תפוחים, זה לא מקצה מחמת חסרון כיס. כך כותב המשנה ברורה, כולם כתבו את זה. זאת אומרת, אני קובע את הערך של מה שאני מחזיק. הבנתם מה אני מתכוון לומר? מי קובע את ערך החפץ? אתה. מי קובע את ערכו של החפץ? אתה, אני, אנחנו. מה הערכה של תורה אצלך? זה הערך. מה הערך של מצוות? זה הערך. עדיין יש אדם ששעה של תורה שלו שווה $1,000,000. אתם יודעים למה? כי גם אם ייתנו לו $1,000,000, הוא לא יצא מהלימוד תורה שלו. יש אדם שעה תורה שלו שווה 50 שקל. הוא בשביל 50 שקל עוזב את השיעור. יש אחד גם בשביל 5 שקל יוצא החוצה.